תמיד הצעד הראשון לגבי כל מסע הוא הצעד הקשה ביותר, ואתם עכשיו לוקחים את הצעד הזה. שמי אייל צ'חנובסקי, אני מתרגל יוגה משנת 96. היוגה היא כלי מדהים שיכול לעזור לכם בכל אורחות החיים. אנחנו מציעים לכם מכלול שלם של תרגולים. חלק מהתרגולים עוזרים לנו לרפא או להבריא את האיברים הפנימיים, להרגיע את מערכת העצבים, לשפר את העיכול, לסדר קצת את הראש. והמטרה של היוגה בסופו של דבר היא השקטת תנודות התודעה. יש לנו חימומים שאתם יכולים להתחיל איתם את האימון, לאחר מכן לעבור לשיעור או 20 דקות או 40 דקות לפי הרמה שלכם. יש שיעורים לאזורים מסוימים בגוף, אם אתם רוצים לשפר אזור מסוים או לעבוד על אזור מסוים. ולבסוף הכנו תרגולי הרפיה או שוואסנה. כמו כן, צילמנו עבורכם גם תכנים של פילוסופיה, פרניאמה, תרגילי נשימה, מדיטציה. כל הדבר הזה, זה יוגה. אתם מוזמנים לבוא, לתרגל ולשפר את חייכם. Practice, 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 and all is coming. הכל בא עם התרגילים. בהצלחה.